בניינים של איטיות הכי גדול בעולם. כל עמוד כזה זה זן אחר, בהרבה מקרים מין אחר או סוג בוטני שונה. אנחנו קיבצנו אותם החל מ-84, ב-1984. אין לאף אחד בעולם את האוסף הגנטי שיש לנו פה. זה מהג'ונגלים של מרכז אמריקה, מחצי האי יוקטן, דרך כל מרכז אמריקה. עד באר שבע. עד קולומביה, דרך גנים בוטניים, דרך חובבי קקטוסים וכו' וכו'. הרבה אנשים מגדלים אותו כמלכת הלילה, כי יש לו פרח שפורח לילה אחד בלבד. הפרח הוא ענק, אבל בלילה הוא נסגר. אם יש פה מישהו ש... זה פרח אתמול בלילה. אם היית מגיע לכאן אתמול בלילה, היית רואה פה פרח בקוטר של 40 סנטימטר, שהנקבה בולטת, זה הנקבה וזה האבק. חקלאים היום כדי לקבל פירות, באים עם שואב אבק של מכונית, שואבים את האבק מהאבקנים, והולכים ומאביקים צלקת צלקת ביד. זה שווה המון. למה? כי היום החקלאים מוכרים ומוציאים קרוב ל-40 אלף שקל לדונם. מחירה של פירות של פיטאיה, בין 20 ל-40 אלף שקל לדונם, ב-100 קוב מים השקיה, שהאבוקדו לוקח 1,000 והדרים לוקחים 1,000, זה לוקח עשירית כי זה קקטוס.